סימן טוב תסבוב, סעיף ג', אומר השולחן ערוך, אמרו לו שניים צא וערב עלינו. שני אנשים שלחו שליח שיערב עבורם עירובי תחומים. אחד, עירב עליו מבעוד יום. על אדם אחד השליח עירב אליו את עירובי התחומים מבעוד יום, כדין. ואחד על השני עירב עליו בין השמשות. זה שעירב עליו מבעוד יום, נאכל עירובו בין השמשות. וזה שערב עליו בין השמשות, נאכל עירובו מי שחשייך. שני אנשים שלחו שליח שיערב עבורם עירובי תחומין. על הראשון, השליח ערב עירובי תחומין בעוד יום, כדת וכדין. הגיע בין השמשות, העירוב נאכל. העירוב צריך להיות קיים בכניסת השבת, בכניסת היום טוב. אם העירוב לא קיים בכניסת שבת או בכניסת יום טוב, העירוב לא חל. עירוב שנאכל, עירוב שנאבד בבין השמשות, זה ספק. האם בין השמשות שייך ליום הבא, ואז העירוב נאכל לאחר כניסת היום טוב, לאחר כניסת השבת, ואז העירוב כשר, או שבין השמשות שייך ליום שעבר, ואז אם העירוב נאכל או נאבד בבין השמשות, העירוב לא חל. ספק. וכלפי השני, הוא הניח את העירובי תחומים של השני בבין השמשות. שם, בדיוק הפוך. אם בין השמשות שייך ליום הקודם, אז העירוב חל. אם בין השמשות שייך ליום הבא, העירוב לא חל. נמצא אם כן שיש כאן שני אנשים. ביחס לאיש הראשון, כדי שהעירוב שלו יחול, אנחנו צריכים לומר שבין השמשות שייך ליום הבא. כי העירוב שלו הונח מבעוד יום, נאכל בין השמשות, ובכדי שהעירוב יחול, צריך לומר שהעירוב שייך ליום הבא, שאז הוא נאכל מי שחשך, יכול הוא כשר. ביחס לאיש השני, צריך לומר שהבין השמשות שייך ליום הקודם, כי אם הוא שייך ליום הבא, אז העירוב שלו הונח בכניסת שבת, והעירוב שלו לא חל. נמצא עם כאן שיש כאן שני אנשים, שבכדי שהעירוב שלהם יחול, צריך לומר להם שני דברים הפוכים. לראשון צריך לומר שבין השמשות שייך ללילה, לשני צריך לומר, לשני שהעירוב שלו הונח בין השמשות, צריך לומר שבין השמשות שייך ליום. מה עושים? אומר השולחן ערוך, שניהם קנו עירוב. ביחס לכל אחד ואחד מהם, אומרים, קובעים את דין בין השמשות כדי שהעירוב שלו יחול. ביחס לראשון אומרים שבין השמשות שייך ליום הבא, והעירוב שלו נאכל לאחר כניסת היום טוב, לאחר כניסת השבת. ביחס לאיש השני אנחנו אומרים, שבין השמשות שייך ליום הקודם, והעירוב שלו הונח מבעוד יום. הסיבה לכך, מביאה משנה ברורה, דלכל אחד נקטינן להקל משום דאומיל סדר הבונון. ויש חולקים. מהי סברת יש החולקים? נקרא את דברי המשנה ברורה בסעיף קטן י"א. לשיטתם, היש חולקים סביר אליהו שדווקא הראשון קונה את העירוב, לא השני. ולמה? משום דמוקמינן לעירוב החזקו זה. הוא בוודאי היה קיים עד הזמן שצריך להתקיים. מעמידים ביחס לראשון את העירוב בחזקתו. כי ביחס לראשון העירוב הונח כדין. העירוב הונח כדין. בוודאי שהיה כאן עירוב, הוא הונח מבעוד יום. אנחנו מסתפקים האם העירוב נפסל או לא. האם העירוב נשאר קיים יותר נכון בכניסת שבת או לא, תולים אותו על חזקתו שהוא נשאר קיים. ביחס לשני הספק האם בכלל הונח כאן עירוב. כי עירוב שהונח בכניסת שבת הוא לא חל בכלל. ממילא אין לנו חזקה לתלות את העירוב, והעירוב לא חל. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ד' כשמניח עירובי תחומין מברך על מצוות עירוב, אשר קידשונו במצווי סוב וציוונו על מצוות עירוב. מה שייך להגיד וציוונו על מצוות עירוב, אין עליו ציווי להניח עירוב תחומין. אתה רוצה ללכת חוץ לתחום, בבקשה, תניח עירובי תחומין, אבל אין עליו חיוב להניח עירובי תחומין. מה זה הנוסח וציוונו להניח עירובי תחומין? להניח עירוב על מצוות עירוב? אומר המשנה ברורה נקרא בפנים בסעיף קטן י"ג אף על גב שאם לא ירצה לילך חוץ לאלפיים, אין צריך עירוב. אז איך שייך לומר נוסח אשר קידשונו במצוו יסווה ציוונו על מצוות עירוב? אין ציווי להניח עירוב תחומין. מכל מקום שייך לומר וציוונו, למה? שלא לילך בלי עירוב. כמו שחיטה שמברך עליה, כעניין שחיטה שמברך עליה, אף על גב שאינו מחויב לאכול בשר. אדם שוחט באימה, מברך אשר קידשונו במצווייסו וציוונו על השחיטו, הוא לא מצווה לשחוט. אם אתה רוצה לאכול בשר, תשחוט. אותו דבר גם לגבי עירוב, הוא לא מצווה להניח עירוב. אם אתה רוצה ללכת חוץ לתחום, תניח עירוב, וזה כבר מספיק בכדי לברך אשר קידשונו במצווייסו וציוונו, אם הוא רוצה ללכת. אומר השולחן ערוך, ואומר בזה העירוב. המשנה בו אומר שהברכה אינה מעכבת, אבל האמירה כן מעכבת. ואומר בזה העירוב יהיה מותר לי ללך ממקום פלוני אלפיים אמה לכל רוח. ואם מערב לרבים אומר יהיה מותר לפלוני ולפלוני, או לבני מקום פלוני. האמירה מעכבת. לא צריך לומר את הנוסח שמופיע בשולחן ערוך, בזה העירוב יהיה מותר לי ללך ממקום פלוני אלפיים אמה. מספיק, נוסח קצר יותר, כמו שהמשנה בו רם מביא, אם אמר יהא זה לעירוב מאני בדיעבד. ומיהו כל זה כשעירב בפת, אבל אם עירב ברגליו בכוונה לחוץ סגי שהלך לשם. אדם שמערב ברגליו לא צריך אפילו לומר. עצם העובדה שהוא שוהה שם בכוונה כדי לקנות שביתה, זה לבד מועיל גם ללא אמירה. הנוסח שמופיע בשולחן ערוך מותר לי לילך במקום פלוני. המשנה בואה מביא שיש מי שגורס בלבוש הנוסח, לילך למחר למוקרים פלוני. על כל פונים. ברכה אינה מעכבת, שייך לומר וציוונו, כי אם הוא רוצה ללכת מחוץ לתחום הוא צריך להניח אירוע תחומים. האמירה מעכבת, צריך לומר, יהא זה לעירוב על כל פונים. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן ת"ט ז. אומר השולחון אורוך, יום טוב שלך להיות סמוך לשבת, בין מלפניה בין לאחריה, או שני ימים טובים של גלויות. יום טוב ושבת הסמוכים אחד לשני, שני ימים טובים של גלויות. הם נידונים כשני ימים נפרדים. אדם יכול לערב ביום הראשון לרוח פלונית, ביום השני לרוח אחרת. אף על פי שביום טוב אחד, בשבת אחת, אי אפשר לערב חצי שבת לרוח זאת וחצי שבת לרוח אחרת. בשני ימים טובים שסמוכים אחד לשני, ביום טוב שסמוך לשבת, אפשר לערב עירובי תחומין ליום אחד לכאן, ליום שני לרוח אחרת. מפני... שהיום טוב והשבת, שני הימים הטובים, הם נידונים כשתי קדושות. כשני ימים נפרדים, אין קשר ביניהם. אומר המשנה ברורה סעיף קטן א', די יום טוב ושבת, וכי שני ימים טובים של גלויות, שתי קדושות הם. ולכן אין עירוב יום אחד שייך לחברו, אין קשר בין שני הימים. אתה יכול לערב ביום ראשון לדרום, ביום שני לצפון. ממשיך השולחן ערוך ואומר, ויש לו לערב שני עירובין לשתי רוחות. הוא יכול לערב, מסביר המשנה בועה, שתי עירובין לשתי רוחות נפרדות. וסומך על איזה מהם שירצה ליום הראשון, ועל העירוב שברוח השנייה ליום השני. הוא מניח שני עירובין בכניסת היום טוב הראשון, והוא לא צריך עירוב אחד לדרום, עירוב אחד לצפון, הוא לא צריך להחליט עכשיו באיזה יום מהימים הוא הולך לדרום, באיזה יום מהימים הוא הולך לצפון. הוא יכול להחליט מאוחר יותר ביום טוב עצמו, היום אני רוצה ללכת לדרום, מחר לצפון. ואז הוברר הדבר שבכניסת היום טוב, הוא קנה שביתה לאותו מקום שבו הוא רוצה ללכת, מסביר המשנה ברורה. ויש לו לערב שני עירובים לשתי רוחות, וסומך על איזה מים שירצה ליום הראשון, ועל העירוב שברוח השנייה ליום השני. אומר המשנה ברורה, ואין צריך לברר דעתו מערב יום טוב. דאמרינן יש ברירה, והוברר הדבר למפריע, שבמקום הזה קנה לו שביתה היום בבין השמשות, וכדי להעיל. אך מכיוון שברר צד אחד ביום ראשון, שוב אינו רשאי ללכת באותו יום לצד השני. הוא מניח שני רובים בכניסת היום טוב הראשון, והוא מברר להיכן הוא רוצה ללכת בכל יום במשך היום טוב עצמו, ואז הוברר הדבר למפרע. המשיך השולחן ערוך ואומר, או מערב עירוב אחד לרוח אחת, וסומך עליו לאחד משני הימים. הוא לא צריך לערב שני עירובים לשני הימים, הוא יכול לערב עירוב אחד, ואחר כך לומר במשך היום עם תועבים, באיזה יום טוב הוא רוצה לסמוך על העירוב שהוא הניח. עירוב אחד, והוא מברר במשך היום טוב לא... באיזה יום טוב הוא רוצה לסמוך על אותו עירוב. ממשיך השולחן ערוך ואומר, או oh, מערב עירוב לרוח אחת, וסומך עליו לאחד משני הימים, וביום השני יהיה כבני העיר, הוא כאילו לא עשה עירוב, ויש לו אלפיים עמל לכל רוח. הוא יכול להניח עירוב אחד, ואחר כך במשך הימים טובים להחליט באיזה יום הוא רוצה שהוא יחול, וביום השני הוא כבני עירו. יש לו אלפיים ימי מעלה כל רוח, כמו שאר בני העיר, הוא לא עשה, הוא לא עשה כלום. באמת דבורים אמורים ששני הימים נחשבים כשני ימים נפרדים. הוא יכול לערב ביום אחד לרוח זאת וביום השני לרוח אחרת, בשני ימים טובים של גלויות. אבל בשני ימים טובים של ראש השנה, הרי הם כיום אחד. ואינו מערב לשני ימים אלא לרוח אחת. כי שני הימים טובים של ראש השנה, הם כיום כי אחד ארוך, הם קדוש או אחס. הוא לא יכול לערב. ביום הראשון לרוח זאת וביום השני לרוח אחרת כמו שביום אחד הוא לא יכול לערב חצי על רוח זאת וחצי על רוח אחרת. וכן מתנה אדם על עירובו ואומר עירוב לשבת זו אבל לא לשבת אחרת. אדם יכול להניח מראש עירובי תחומים ולהחליט זה רק לשבת הראשונה לא לשבת השנייה הוא יכול להחליט לשבת אחרת ולא לשבת הזאת. הוא יכול להחליט שזה יהיה לכמה שבתות אבל אז אומר המשנה הבא הוא צריך לבדוק את העירוב שהוא לא התניע שהוא ראוי לאכילה כי צריך שהעירוב יהיה קיים בין השמשות. וכשמניחו לכמה שבתות צריך להשגיח תמיד שמא נתעפש או התליע, וזה דבר הוא המצוי, ובפרט בימי הקיץ. צריך לבדוק שהעירוב קיים בבין השמשות, אם הוא הניח לכמה שבתות ברציפות.